הפעם לא לקחת זמן. היא כבר עשתה נקודות לחיצה, תמשיכו, תקבלו כבר, נו. היא עשתה נקודות לחיצה. איפה? אני לא מרגיש את זה. בסדר, אליאס פאזם בעורף והפסיק לדמם, יאללה. יש מצב כזה דרך אגב, אחרי הפתיעה. לא משנה, תמשיכו. מה זה? לא רוצה, מה זה? אבל מה אתה שם? אבל מה זה? לא רוצה, אבל מה זה? אבל מה זה? לא, מה זה? לא רוצה את זה, מה זה? בוא'נה, אני... אבל מה זה? מה אתה עושה לי? לא רוצה, שרון, מה אתה זה? עושה. איה, אתה מרביץ לי, לא רוצה, מה זה? לא רוצה, מה זה? איה. אבל מה זה? למה אין לי כלום בין הרגליים? אל תדאג, שנייה, אני אעשה. אבל מה זה? מה זה? מתן, אין לך כלום בין הרגליים? אבל מה זה? 6 דקות ו-15, הוא עדיין בכל העולם שום טריק שלו. אבל מה זה? אבל איה! אבל מה זה? אני לא שומע אתכם, מה זה? איפה מקסי בין הרגל? זה נעלם. איפה גלגל? תן לי דוד. מתן ביסטה, אלו, מה זה? לא רוצה, אבל זה כואב, איה! אל תדאג, כולה לא ילכה עדיין. זה כואב לי, מה את עושה? שימו לו עוד משולח על הפה, שימו לו עוד משולח. אבל לא יודע, איה! איה, זה כואב לי! שלום. יקבלו אותו כבר. מה שלומך? מה שלומך? אנחנו מהתקשורת, מה שלומך? כואב לי! אנחנו מהתקשורת, פה שחקן כדורגל מחוסר הכרה. 6 דקות, אני הולך לשאול. ראית מה זה? צוות זמן, איה, כואב, מה את עושה? מה שלומך? תראו לצוות זמן, אבל תבוא קרמלי, תביאו איפור. מתן, לברור, מתן. תציפו, מתן. תודה. בתקווה שתפתח השיניים היום. כן. זהו, אני לא מפריע, מתן. אני לא מפריע, תמציא את העינוי השני. בוא'נה, אני יכול לחתום, מה אתה זה לא תוקי, זהו, היה
יש שתיים כאלה, יש שתיים כאלה. באת, אני לא מפריע לך, באת. מה קרה? מה זה? מה אתה עושה לי? אני לא נושם אבל. אחי, אתה לא מבין מה... דניאל! גיא! תקום! מה זה להפסיק להם את הסיבה? אני לא מפריע לך, יאללה, אני לא מפריע. לא, בסדר, סבבה. תקשו לי רגע, תראה, איציק, שחררתי איתך לעשות. מה זה אני יכול לעשות? דברים הכי מצליחים שלי. אבל בשום זמן... כן, ירוק! אין כל הכבוד. מה זה היה? שור, הברך, אחי. שור, אתה לא ציני, הברך. כן, אני מפרק אותך. זה מאחייה וזה ציני, זה כל... דניאל. מה, אתה הלכת פעם, אתם לא תכולים כחול, כן. אמרתי לך, אני מרוקאי משוגע. טוב, אפשר לעצור את הזמן? תעצור. שור, ברך! אני אמרתי לעצמי, הם אמרו לטקסטים. מה את רוצה? טלי, אני הייתי שומעת פה רבים. די. שתוק, מי מתעלם? תאכל זין. תשחרר אותי, דניאל.